אתה לא צריך להתלבט, הבנת? יפה. אז מה אנחנו מנסים לעשות? תסביר מה אנחנו מנסים לעשות. להרגיש טוב, וגם עם מישהי שאני חושב שאני אראה פחות טוב, אנחנו מנסים להבין. אתה אומר, אני לא יודע אם לקחת את זאת או זאת, כי זאת יש לה יתרונות כאלה, אבל זאת נראית דוגמה נגיד פחות טוב. ואתה לא רוצה את זאת שנראית פחות טוב, כי נראית פחות טוב בעיניך. נכון? אבל השאלה היא, זה למה חשוב לך שהיא תראה טוב לדוגמה? למה זה חשוב לך? כי אם זה לא יהיה חשוב לך, נניח, אז פתרנו את ההתלבטות. אז היא נראית לך מושלמת, וגם זאת מושלמת, וגם זאת מושלמת. לדוגמה, לדוגמה, אני אומר על הדוגמה. אבל אז גם יהיה לו פחות חושת הישגיות. שאולי להגיד השגתי, כי זה כבר לא חשוב בעיניך. יש צדדים, בוא תבין אותם. כן, אז מה חשוב לך? חשוב לך שמישהי תראה טוב בעיניך. אוקיי? למה? מה זה מייצג עבורך? כן, יש משהו בהישגיות, או... יכול יותר להסתכל על זה לטווח רחוק, כאילו... אוקיי, כי? למה שזה נשמע חר... לא, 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 לא. אם היא תהיה יותר יפה, אז היא יותר ירצה שזה יהיה לטווח רחוק. לא, זה כאילו, כן, זה משהו פחות זמני, משהו שאני יכול יותר לרצות שזה ימשיך הרבה. אוקיי, זאת אומרת שלא חשוב לך, אז בוא ניקח דבר אחד. זאת אומרת שלא חשוב לך איך שהיא נראית, חשוב לך שאתה רוצה שזה יהיה רציני. אתה חושב שאם היא תראה יותר טוב, אז היא ימשיך יותר זמן. פחות אני אמצא בחורות אחרות, אז אתה נשאר איתן. אוקיי. אז זאת אומרת שבעצם לא חשוב לך איך היא נראית, חשוב לך שתמשיך לרצות להיות איתה. נכון, כן. בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו, למה חשוב לך שתמשיך לרצות להיות איתה? יכול להיות מצב שמישהו אחר יגיד, אני מעדיף להיות במצב כזה שאני אפרד אחרי חודש. יש כאלה שמעדיפים את זה, נכון? יש כאלה שמעדיפים. אתה אומר, לא... האם מעדיפים או שבסתם פוזה שהם עושים, שהם עושים לצורך? יש כל... תלמד, אם יש מישהו שמעדיף ככה, זה אומר שיש מישהו שמעדיף הפוך. ככה זה כעיקרון. בכל תחום, בסדר? אם מעדיף ככה, יש מישהו... אם יש אופציה להעדיף את זה, זה אומר שיש אופציה להעדיף הפוך. בסדר? עכשיו, אתה מעדיף... זאת אומרת, שלו יצויה שלא היית רוצה מערכת יחסים לטווח ארוך, אז לא היה חשוב... אז פחות זה היה מציק רב ש... לא יפה. עכשיו, השאלה היא, אז בוא נדבר עכשיו על הפנימי יותר. אז למה אתה רוצה מערכת יחסים מטווח ארוך? אתה אבל מבין איך זה הולך, אתה מבין את התהליך, אתה מבין את מבנה השיחה שלנו? כן. אנחנו הולכים, למה זה ככה? למה זה מציק לך? כי יש לך חיסרון. מה החיסרון? למה אתה חושב שיש לך חיסרון? כי לא נראית מספיק טוב בעיניך. למה זה חשוב לך? כי אתה חושב שזה עולה לטווח ארוך. למה אתה רוצה לטווח ארוך? אם היא נראית לי טוב, אני מקווה שאני לא ארצה בחורות אחרות, זה להגיע לשלב של להפסיק חפש. רגע, אז בכלל לא חשוב לך אם תהיה איתה לטווח ארוך או לא, חשוב לך שתפסיק לחפש. זאת אומרת, שאם הייתי אומר לך, תקשיב, אתה תהיה איתה חודש, ובעוד חודש אתה שותה כוס מים ואתה מפסיק לחפש, אז גם לא היה לך בעיה, נכון? נניח שהייתי אומר לך איזה כדור או משהו, נכון? כן. יפה. זאת אומרת שאתה בכלל, אתה בכלל לא רוצה להכיר את הבחורה, אתה רוצה להיפטר מהרצון שלך לחפש בחורות. בסדר. תהיה נזיר. לא, רגע, רגע. אולי, לא, אבל הוא צריך בראש. תהיה נזיר זה משהו מעשי. הוא צריך בראש, אבל הוא מנסה להיפטר מהרצון שלו בראש. בראש יש לו רצון למצוא מישהי, ונמאס לו מהרצון הזה, זאת אומרת, טוב, אני חייב להכיר מישהי כדי להיפטר מהרצון להכיר מישהי. שתסתור לו את הרצון הזה. זאת אומרת, כשאתה הולך ברחוב, צריך להגיד, תקשיב לי, יש לי בעיה, אני מאוד רוצה להכיר מישהי, תעזרי לי, תפטר ממנו. משהו כזה. עכשיו בוא נבדוק, למה אתה מאוד רוצה להכיר מישהי? זאת אומרת, שאם לא מאוד היית רוצה להכיר מישהי, אז היית נרגע, אז לא היית לחוץ להיות עם מישהי לטווח ארוך, כי אתה לא אין לך כל כך להיות עם מישהי, לא כל כך לחוץ לך, ואז גם לא חשוב לך כל כך איך היא נראית. נכון? דוגמה. תבין איך זה מה זה כמלה מטריד אותך. נכון? זה הולך לפה. עכשיו אנחנו שואלים שאלה, למה כל כך חשוב לך להכיר מישהי? ועוד לטווח ארוך. למה? מה זה מייצג עבורך? מה זה מייצג עבורך? מה זה מייצג עבורך? בעיקר זה עניין של הרגיעה, לגור ביחד, משפחה, כל ה... שנייה, תסביר. תסביר, לא הבנתי. בוא נתחיל כאן. בוא נעשה, מה אנחנו שואלים? מה הייתה השאלה?
מה שנגיע לאיזה מקום. רגע, מה אנחנו שואלים? מה שאלנו? מה, איזה, אתה עונה לי עכשיו תשובה, נכון? לאיזה שאלה? תזכרי את השאלה עוד פעם. יפה, אז השאלה היא זה, למה כל כך חשוב לך, חשוב לך להכיר מישהי? כן. למה? כי אני רוצה להגיע לאיזה מקום מסוים, זה היה בגלל. תסביר, אני לא הבנתי, אף אחד פה לא הבין. אוקיי, כאילו גם אני, גם אתה לא הבנת, תסביר. מסוים, זה מישהי גבוהה, להיות מאושר, להפסיק לחפש. לא, זה אמרת את אותו דבר. אתה אומר, להפסיק לחפש, כן, אבל לא, למה חשוב לך להיות עם מישהי? מה זה מייצג עבורך? נגיד שעכשיו אתה בן, למה? 29. נגיד שעכשיו אתה מדמיין את עצמך, בן 29, בלי מישהי או עם מישהי? או בן 40 עם מישהי ובלי מישהי, או בן 80 עם מישהי? מה זה אומר עבורך? עם מישהי ומה זה אומר לך? בלי מישהי. מה זה מייצג? כאילו, זאת אומרת, זה אני לא רוצה, נכון? זאת אומרת, אני לא רוצה, נגיד, אם אומרים לך מעכשיו עד שאתה מת, אתה לבד. זה טוב לך? יפה. למה לא? למה לא? אני רוצה, זה להיות יותר שמח. אני מסכים שאתה יותר שמח, אבל אתה תהיה יותר שמח, כי אתה רוצה את זה. אתה רוצה להיות עם מישהי. אתה חושב שאם תהיה מישהי, ולכן אם תהיה מישהי, זה יעשה אותך יותר שמח. אבל למה מלכתחילה בכלל אתה רוצה להיות עם מישהי? לא עולה לי בראש משהו. אז תחשוב. לא, אני מסכים. אבל למה זה יעשה אותך מאושר? כי מה יהיה שם? אתה רוצה להיות עם מישהי? תקשיב, יש לי פתרון. יש לי פתרון פשוט. יש פה במטבח כוסות. קח כוס, לא צריך לך. קח כוס פלסטיק, תשאר עם הכוס הזאת לנצח. מה שאתה רוצה. לנצח, היא לא תגרש אותך אף פעם הכוס הזאת. זה מספק אותך? אבל לא, אני רוצה מישהי. למה? מה יש במישהי שאתה רוצה שהם בחתיכת נייר? מה? מה יש בזה? שאתה יכול לאהוב, שזה רבה. אוקיי, אני חושב שמדובר ב... יכול להיות שמדובר לפעמים שבן אדם לא עושה דבר משהו לעצמו מספיק, או שאין לו מספיק אהבה עצמית, הוא מחפש שמישהי יתערב לו משהו שאין לו בו, שחסר או שתוכיח לו. אז אני חושב שבמקרה שלך אולי, אז החשיבה שלך אולי קצת מוטעת, ברמה מסוימת, אתה כאילו תולה את התקווה שלו מישהו. שנייה. אנחנו לפני המוטעת. אין לי בעיה להגיד שהיא מוטעת. שנייה. אין לי בעיה להגיד לו שהוא טועה. אבל אנחנו כרגע לא בשלב הטועה צודק. אנחנו בשלב להבין למה. רק להבין, לא טועה. יכול להיות שהוא צודק בהכל. רגע, שנייה. יכול להיות שהוא צודק בהכל. אני רק רוצה שכשהוא הולך ברחוב ורואה מישהי ואומר אני רוצה אותה, שהוא יבין בראש מה באמת אתה רוצה. זה מה שאני רוצה. שתבין, אני לא רוצה אותה, אני רוצה את משהו אחר, ובאמצעותה אני משיג אותו. שתבין מה המהות, מה הפנימי, מה החיצוני. הבנת? כן, אז בוא ננסה להבין. נו? בסדר, בסדר. זה העולם. כן, דבר איתי. אז מה אני נותן לך? אמרת לאהוב? נראה לי שכן, שאני יכול לתלות עצמי, לא, אל תענה לי משהו ענה. לא, זה בערך... לא, זה רק זה? רק זה? רק זה לא. לא, בוא נדבר על זה, אוקיי? בוא נדבר על זה, תסביר את זה. מה אתה אומר בעצם? אתה רוצה להכיר מישהי כי, וזה שמח אותך כי? כי אז אני יותר ישלם עם עצמי. ישלם עם עצמך למה? כי אתה חווה שאתה לא שלם כשאתה בלי מישהי. נכון. למה? כל אחת מתאימה לך, בוא נגיד לך איך יודעים למה, בסדר? כל אחת מתאימה לך? לא. לא, יפה. למה לא כל אחת מתאימה לך? כי לא כל אחת תגרום לך להרגיש שלם עם עצמך. מי תגרום לך להרגיש שלם עם עצמך? תן דוגמה, נגיד, מה חשוב לך שיהיה בבחורה כדי שתרגיש שלם עם עצמך? אוקיי. דרך זה אנחנו מבינים למה אתה רוצה את הבחורה. נכון? כן, מה חשוב לך, מה הכי חשוב לך? עכשיו בקטלוג, מה הכי חשוב לך? אני רוצה שהיא תהיה אנשית. אתה, תקשיב, אתה תתרכז. זה משהו, רגע, שנייה. אני מכיר אותו בידה. לא, לא, אני לא מדבר אותו. תתרכז, תתרכז. אתה, תבין, אני רוצה... אני אעשה לעזור לו. לא, אני אסביר לך לך. רגע, שנייה. תקשיב. בגלל שאני מכיר אותו. שנייה. שנייה, רגע. הנה בחורה. כל פעם שהוא בבעיה, תרכזתי, כל פעם שהוא בא, תנסה לעזור. בסדר? אני אמרה, אל תנסה לעזור. לא, ניסיתי... רגע, שנייה, אבל עוד לא סיימתי. אוקיי. שנייה.
היא אמרה, אל תנסה לעזור לו, בתורך, אני אומר לו, הפוך, כשהוא בבעיה, תנסה לעזור לו גם לא בתורך. רגע, אבל עוד לא סיימתי, מה שאני מסביר לזה, אבל אני רוצה לך משהו אחר, כרגע אתה לא עוזר לו, למה אתה לא עוזר לו? רגע, אבל עוד לא סיימתי. למה זה לא עוזר לו? כי את מה שאתה רוצה להגיד לו, הוא בעיקרון כבר יודע. רגע, שנייה, אני, והוא גם רגע, כבר הוא שמע כבר את התיאוריות האלה. אני רוצה שהוא יתבונן לתוכו, ושמתוכו יביא תשובה. לא יביא תשובה כי אמרו לי. אתה צודק, אתה עוזר לי. אז לא, אתה לא צריך לחזור, למה אתה חוזר לך? לא משנה, תקשיב. לא בגלל שצריך לתת לו לדבר. בגלל שאני רוצה שהוא יסתכל לתוכו, ושמתוכו הוא יבין מה הוא רוצה. נכון. יפה. אני רק שואל אותו שאלות. אני לא אומר לו תשובות. אלא אם כן, אני מתעייף, אז אני אומר את התשובה. כל שהתעייפתי, אבל זה לא עניין. בסדר, לא, אבל שתבין על העיקרון, לא צריך להכניס לו לראש, הוא צריך שזה יהיה אותנטי מתוכו. נכון, הרבה פעמים בן אדם שהוא לומד בעצמו, לומד הכי טוב, שלא מכניסים לו את זה. כי זה שלו. כן, יפה. אז בוא, עכשיו, אז בוא, נבדוק. בסדר. חזרנו לשאלה, למה, מה חשוב לך בבחורה, ודרך זה נגלה, למה בעצם אתה רוצה זוגיות. אז מה חשוב לך? נגיד עכשיו אנחנו בקטלוג, מה שלושת התכונות הכי חשוב, או מה שלושה הדברים שהכי חשוב לך לבחורה? שהם יקרמו לך להרגיש שלהם עם הצליחה, כי אמרת, אם, אז אני אגיד שלהם עצים. מה הדברים האלה? שיהיה אכפתי, שאין את המקורטים. אוקיי. אתה יכול להביא לי דפת. אוקיי, שתהיה אכפתי. אמרת, אבל שים לב גם איך הגדרת, שתהיה אכפתי, שיהיה לה... אכפת מה קורה איתי. לא, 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 בסדר, אין לזה טוב הורה. לא, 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 אין לזה טוב הורה. כאילו, לא בקטע של תהיה אכפתית לרעבים, באפריקה תהיה אכפתית שיהיה אכפת להם להם. זאת האמת. כי אם יהיה אכפת להם מהרעבים באפריקה ולא אכפת להם ממך, זה לא עזר. אז אנחנו רוצים. בסדר. שנייה, אז מה אמרנו? רגע. לא, רגע, שנייה. אז מה אמרנו? בסדר, תתמודד, תביא משהו חדש, אוקיי. אז מה, הוא אחד שיהיה לה אכפת ממך, נכון? שתיים, מה עוד חשוב לך? עכשיו אומרים לך בקטלוג מה אתה רוצה, מה שלושת הדברים הכי חשובים? אחד שיהיה לה אכפת ממך, שתיים? לא, לא יודע, אני יודע איך לאפיין... סתם, לא, אתה יודע למה אתה לא מצאת מישהי? אחת מהסיבות? כי אתה לא יודע לאפיין את זה. אתה נכנס לחנות, אתה לא מצליח לקנות, למה? כי אתה לא יודע מה אתה רוצה. ולכן אתה גם מתלבט. אם היה לך ברור מה אתה רוצה, היה יותר סיכוי שמהר מאוד, תבין מה אתה רוצה.